חברים, אני כאן ביפו, ויש לי היום עבור לכם סיפור מיוחד על חברה בשם קרמוס, חברה שיצרה מוצרים מרהיבים בשנות ה-50 באזור התחנה המרכזית, מקרמיקה. קרמוס זה השם פוטרי, בלטינית, בעברית זה כדרות. בואו נראה ונתרשם, אבל לפני כן בואו ונראה מה שיוצר בארץ. בארץ היו מספר חברות שעשו קרמיקה, כמו פל, כמו לפיד, כמו חרסה, כמו בית היוצר. בואו ונראה מה שנעשה. היו כאלה שיצרו בסגנון ארמני, סגנון אחר, צורת מירו, סגנון אירופאי, מציירים על קד, פל קרמיק סטודיו, הצייר ישב וצייר, עריכים קטנים של מוזאיקה על מתכת, סגנון אירופאי, צרפתי, פה ייצרו מי שידע לייצר על פלסטיק בשנות ה-60, שם תמונה על פלסטיק לתיירים, עשו הכל בכדי למכור ולהביא כסף הביתה ולשלם משכורות. פה אתם רואים קדים שעשה אותם עזז. עזז היה רבולושנרי, הצורות היו שונות, הצבעים היו צבעי הנגב, הוא עשה את מה שהוא רצה, הוא לא העתיק, אולי קצת, אני לא יודע, אבל לי נראה שהוא לא העתיק והיה אורגינלי. מי שידע לעבוד על עץ, עבד על עץ. מי שעבד על עריכים והדפיס על עריכים, עשה על עריכים. מראים פה נוף ישראלי. הדימויים היו ריקודים, שמחה, עוד ריקודים, צבעוני, עוד ריקודים, עוד ריקודים. היה גם דימויים של אדם קשה יום. בעיירה, הכל ריק מסביב, רואים את סברס, חמור. היו קדים אחרים של רקדניות, היו שרקעו במתכת או בעץ, עשו הכל בכדי למכור. זה היה ההייטק, התעשייה הישראלית, והסיפור של היום הוא בקשר לחברה שקוראים לה חרסה, שיצרה דברים מרהיבים בארץ. על החברה הזאת אין פרטים באינטרנט. בררתי את החברה, פתח וניהל אחד בשם צוקר באזור התחנה המרכזית. עבדו שם בין 5 ל-20 איש ועשו מוצרים מרהיבים. בואו ונראה. פה רואים פקד ענק של משפחה, רואים תמונה בתוך תמונה, פה רואים את תמונת האישה, תמונת הגבר, ועוד תמונה ועוד תמונה, גם הילד, זה תמונה בתוך תמונה. ילד קווים גיאומטריים, מוזאיקה, זה גם מוזאיקה, זה גם גיאומטרי. פה רואים במסגרת גיאומטרים, בפנים רואים צבעים או אלים, תחריט קשה מאוד לראות בגלל התאורה. אני מצלם בטלפון, אותי זה מאוד מאתגר ומושך לעשות את זה בצורה הכי פשוטה, להביא לכם את זה, ולא עם מכשירים מסוגננים. וזה מה שאתם רואים פה, זה צלחת, ביצים, דגים, גבינה, שפע, לא אוכלים על זה, תולים את זה על הקיר ומדמיינים. טוב, בואו נסתכל פה. לקרמוס היו מספר מתחרים שעשו דברים דומים להם בשלב יותר מאוחר. בואו ונראה. החברה הזאת קוראים לה תרמוס. במקום קרמוס קראו תרמוס. זה של קרמוס, זה של קרמוס. בזה אין חותמת. בזה גם אין חותמת. מה כתוב פה? Made in Israel, Tekramik, חברה אחרת, אבל אותו הסגנון, אז חשוב היה להראות לכם אותו. את זה עשו קרמוס. הנה עוד פריטים, נושא של קד המים ואישה יפה שרוקדת קד המים עם הקד, משהו גדול, רקדני ההורה,
רגדני ההורה גם פה, זה לא קרמוס. את זה עשתה חברה בשם קרמית. הכל ממוספר, מספר הצילום, מספר הפריט. הכל הובא חזרה לפה מארגזים וממחסנים. רגדנית, עוד רגדנים, רוקדי ההורה. עוד רוקדי הורה, המלך דוד. הספנים רוצים שיהיה להם את כל הדוגמאות. הדוגמאות הן מוזאיות, מושל מוזיאון, יפות. הנה החותמת פה של קרמוס, ממוספר. יש גם חותמת של האומן, RT. בואו ונראה מה יש מאחורי זה. רגדני הורה, תדמית שונה. פה זה של קרמית, חברה מתחרה, אותו הצבע מאחורנית, אתם רואים? Made in Israel, וזה גם כן רגדנים. בשולחן הזה גם כן עוד דוגמאות של קרמיס, בואו ונסתכל ונתרשם. צלחת פשוטה. זוג צעיר, יושבים בשדה, לידם יש עץ, קטי, פסטורלי. פה קט קטן, צלחת קטנה, כוסות, אישה מגישה כלים, פירות, זה לא של קרמוס, אבל באותו הסגנון. צלחת של קרמוס, עוד צלחת קטנה, משנה נרגילה. תתרשמו. דברים קטנים ויפים. פה אנחנו רואים זוג עוטף תפוזים. הלבוש הוא גם מינימליסטי. יש לה כובע טמבל על הראש, אבל לא יש כיפה. רואים את רגדני ההורה, ריקודי עם ישראליים, ריקודי הטוויסט, דוגמה אחרת, פה יש לו כובע טמבל על הראש, פה היא מוציאה מים מהבאר, דימוי ישראלי תנכי, גם פה היא הביאה כבר את המים הביתה, היא גאה בעצמה. זה לא של קרמוס, אבל מותה הסגנון. ופה צלחת ענקית של אישה מנגנת אקורדיון. זו צלחת פסח של קרמוס. ודוגמאות אחרות, סגנון קרמוס, מה שהלך העתיקו בארץ כמו בכל העולם. זה הכל להיום. תודה שהסתכלתם. מקווה שיום אחד כל זה יגיע למוזיאון, כל המדינה, עם הרבה פריטים שיש לי באוסף. יש לי עוד הרבה קרמוסים בניו יורק. יום טוב לכולם, מיפו, ישראל. להתראות, ביי.